שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה נוסף של מערכת מודל. הפעם נציג יכולת חדשה של מערכת מודל להתממשק למערכות אחרות בעזרת טכנולוגיה שנקראת OpenID. זה השם של הטכנולוגיה. באינטרנט מצוי הסבר מאוד מקיף על התחום של OpenID בשפות שונות. באופן מאוד כללי, מדובר ביכולת שלנו כמשתמשים לנהל את הזהות שלנו ממקום אחד. משתמשים שונים נרשמים לאתר ניהול זהויות, לדוגמה גוגל או פייסבוק או אתר מייקרוסופט או אתר וורדפרס. בתוך האתרים האלו הם מנהלים את כל הפרטים האישיים של עצמם, וכאשר הם משוטטים באתרי אינטרנט נוספים, אתרים שנותנים כלי אינטרנט שימושיים כמו מפות חשיבה, וויקי, בלוגים, תוכנות ציור, עיבוד תמונה, רשתות חברתיות נוספות, הם יכולים להשתמש בזהות שלהם אשר מצויה באתר אחד. אני גולש לאתר Creately, למשל, לסרטוט של דיאגרמות, ובמקום לתת את הפרטים האישיים שלי מחדש, שמשתמש, סיסמה, גיל, מין, תאריך לידה, דואר אלקטרוני וכן הלאה, פרטים נוספים, אני יכול להפנות את האתר לאתר המקורי ששם אני מנהל את הזהות שלי, למשל בגוגל. וכך נוצר מצב שיש לנו זהות אחת עם יכולת גישה להרבה מאוד אתרי אינטרנט שנותנים שירותים מעניינים. אז זה אחד מהאתרים שמסביר את מה שבקצרה ציינתי. קיים אתר שמכיל את הדירקטורי, ספרייה מנוהלת לפי קטגוריות של אתרי אינטרנט, אינדקס אתרי אינטרנט שונים אשר תומכים ב-OpenID, אותם אתם יכולים לקשר אל המערכת שלכם. ואני חוזר לענייננו, שזה מערכת מודל. כיוון שמערכת מודל הפכה לאחרונה למערכת אשר מייצרת OpenID עבור כל משתמש במערכת, למעשה סטודנטים שלכם, תלמידים שלכם, יכולים לשוטט לכל מיני אתרים אותם שיבצתם כפעילויות בקורס שלכם בלי צורך להירשם אליהם מחדש. שימו לב, למשל כאן, פעילות מפת חשיבה, mind map. מורה שיבצה את הפעילות בתוך מערכת מודל. כאן אתם יכולים לראות את הפעילות. במצב קריאה בלבד בשלב זה, כן, זו הפעילות. תלמידים שמעוניינים לעדכן את הפעילות מתבקשים להקליק על הסמל הזה. הפעילות נפתחת בחלון עריכה גדול, מורחב. וכעת, מלבד היכולת ליהנות מהפעילות במצב קריאה בלבד, תלמידים שרוצים לעדכן את הפעילות בלי להירשם לאתר MindMeister מתבקשים להקליק כאן, ואתם יכולים לראות שישנם מספר אפשרויות להתממשק לאתר. אני בוחר ב-OpenID. שואל אותי מהיכן אני מגיע, אני מציין את כתובת האתר שממנה הגעתי, שום פרט זיהוי כלשהו אחר, ו-Sign in, התחבר. למעשה, האתרים
מיינדמייסטר ומערכת מודל מדברים ביניהם, ומאפשרים גישה לי, לתלמיד, גישת עריכה לתוך המשימה שנתנה המורה. כן? שמתם לב כיצד ערכתי את הפעילות. באופן דומה, ניתן להשתמש בכלים רבים אחרים לצורך ההדגמה. מעבר למפת חשיבה, השתמשתי בעוד שני אתרים, אתר בשם סטיקיז, שזה נותן לנו איזשהו לוח פתקים, עליו אפשר למקם פתקים, רעיונות, מעין לוח משותף, כמו לוח כיתתי משותף, ופעילות באתר וויקי ספייסס, שזה אתר לפעילות וויקי, בנייה של תוצר משותף, ספרים, מחקרים, וכן הלאה וכן הלאה. שוב, אם אתם מעוניינים להשתמש בשירותי אינטרנט חיצוניים למערכת מודל, כדאי לגלוש לאתר OpenID Directory ולמצוא שירות אינטרנט, אונליין טולס, כלי אינטרנט מסוגים שונים, אותם ניתן לשלב במערכת מודל, בלי שהתלמידים יצטרכו לייצר חשבון משתמש באתרים בהם אתם בוחרים להשתמש. בברכה ובהצלחה לכולם.